צעירים רבים לא מקבלים את הזכויות להן הם זכאים, ורובם אפילו לא מודעים להם. כפי שאתם יודעים, משרות סטודנטים לרוב מאופיינות בשעות עבודה חודשיות מצומצמות. לעתים הן גם עבודות זמניות, ולא פעם ימצאו עצמם הסטודנטים נופלים בין הכיסאות בכל הקשור למיצוי זכויותיהם. בדיוק לשם כך התכנסנו כאן היום. אז אני נתי, סטודנט שנה א' להנדסת חשמל באוניברסיטת תל אביב. הזמנו כאן במיוחד בשבילכם את יובל אבנה, מנכ"ל מרכז הדבר ודוקטור למשפטים, לשוחח איתנו על כל הפרטים שחשוב לדעת עם חזרתנו לשוק העבודה לאחר משבר הקורונה. בשיחה, נדבר על האותיות הקטנות, על כל אותם הדברים שלעיתים מסתערים מעינינו ועשויה להיות להם משמעות כלכלית וחברתית רבה. טוב, אז איזה כיף, התקבלתי לעבודה. ועכשיו, מה לעזאזל עושים עם כל הטפסים האלה? מה אסור לי לפספס? השאלה מה לעשות ביום הראשון או בשלבי המסע ומתן לעבודה, ראשית זה עניין של מסע ומתן. באופן פורמלי יש מסע ומתן חופשי בין מעסיק לבין עובד, וצריכים להגיע לעמק השווה. זה נכון שהעובד הרבה פעמים, במיוחד בתחילת הדרך, או עובדים סטודנטים עדיין אין להם תואר, לא תמיד יכולים להתמקח באופן קשה, אבל כן לפעמים התחושה היא שיש take it or leave it כזה. אבל באופן פורמלי לפחות, ולפעמים גם יותר מפורמלי, זה מסע ומתן. אז א', כדאי שתדעו, הדבר הברור זה שכר, כולנו מבינים ששכר זה דבר משמעותי, שעות עבודה זה דבר משמעותי, אבל לפעמים יש עוד דברים. קרן השתלמות, כן או לא, ברוב הענפים אין חובה להפקיד לקרן השתלמות, ועל כן זה משהו שאפשר להתעניין לגביו. מה מוגדר כבסיס השכר? ומה מוגדר כשעות נוספות, או מה מוגדר כהטבות שהן לא בסיס השכר. למה זה חשוב? כי על בסיס השכר מחשבים לנו כל מיני זכויות כמו פנסיה ועוד. ברגע שמוצאים לי משהו ואומרים זה לא השכר, על איזושהי הטבה נלווית כמו הטבה לרכב או ביגוד, או זה מוגדר כשעות נוספות, אז אני אקבל את הכסף ככסף, אבל זה לא יחושב לי לדברים כמו פנסיה, לפעמים גם חופשה שנתית וכו וכו. ולכן יש לפעמים את הדברים שהם האותיות הקטנות שצריך קצת יותר להכיר. אוקיי, אז אני עובד, לא עובד, ומה עם קצת חופש? אז חופשה שנתית זה באמת אחד הזכויות שמוקנות על פי חוק. כלומר, אני לא צריך לכאורה להתמקח בשביל שאני אקבל חופשה שנתית, אני זכאי לפחות למינימום מסוים בלי להתמקח גם. מעבר לזה כמובן שאני צריך להתמקח, אבל המינימום נכון להיום הוא לגבי מי שעובד בעבודה חודשית, בחמש השנים הראשונות אנחנו אומרים לקבל לפחות 12 ימי חופשה. עכשיו גם עובדים שעתיים או יומיים או עובדים במשמרות זכאים לקבל חופשה שנתית, אבל החישוב קצת יותר מסובך. יש איזושהי נוסחה שאומרת איך אני אקבל את ימי חופשה שלי. הרבה פעמים עובדים שעתיים לא מודעים לך. כלומר, הם אומרים להם, אתם מקבלים לפי משמרת, ואז אני מגיע למשמרות שלי, מקבל שכר עבור המשמרות האלה, ולא מבין שבעצם זכאי על זה גם לקבל ימי חופשה. זאת אומרת, ימים שאני לא אבוא לעבודה ויקבל שכר. יש, אני לא רוצה להיכנס לכל האופני החישוב, אבל יש אופנים מאוד ברורים שאיך מחשבים, אבל יש איזושהי זכאות לדמי חופשה, גם לעובדי משמרות. דרך אגב, זה נכון גם לגבי חגים, גם לגבי מחלה. כלומר, מה קורה? נגיד, כולנו העובדים החודשיים זכאים לקבל חופשות, לפחות 8 או 9 ימי חופשה בשנה, כן, ראש השנה, פסח, יש הגדרה, בדרך כלל לפי דת. מי שעובד במשמרות, בעצם אומרים, אני בדרך כלל עובד בימי שלישי משמרת, השנה יצא שביום שלישי, נגיד יש חג מסוים, המעסיק אומר, טוב, אתה לא עובד, אין משמרת, ועל כן אתה גם לא תקבל את השכר. זה לא נכון. בעיקרון, אם המשמרת שלי יקועה ביום שלישי, וביום שלישי יש חג, אני צריך לקבל תשלום עבור החג. זה מתחיל להיות קצת יותר מסובך אם הימים שלי לא קבועים. אם פעם אני עובד ביום שני וחמישי, ופעם שלישי ושישי, אז מה יקרה כשהחג נפל במקרה השנה ביום זה אחר, שאני אולי אעבוד בו ואולי לא אעבוד בו. אבל גם לזה יש התייחסות בפסיקת בית הדין לעבודה. כלומר, התפיסה הזו, שבגלל שאני עובד שעתי, או במשמרות, או בכל מתכונת שהיא לא חודשית רגילה, אני לא אקבל את דמי החגים, וימי החופשה, וימי המחלה היא שגויה. יש זכאות לקבל, יש כל מיני דרכים לחשב את זה. רוב העובדים, גם סטודנטים,
שהם עובדים אינטליגנטים, אבל לא מספיק מודעים לזכויות שלהם, מוותרים על הדברים האלה בדרך כלל, וחבל. מעניין ממש. ותגיד, מה אם אני מעביר כמה שיעורים פרטיים מהצד? אז תראה, א', ללמד מהצד זה כמובן מותר, לא לדווח ולא לשלם מיסים, זה אולי קצת יותר מסובך. ברגע שאדם מלמד שיעורים פרטיים, הוא בעצם הוא עצמאי. כלומר, הוא לא עושה את זה במסגרת של שכיר, הוא נותן שירות, ויש הסדרות מיסויות גם לגבי זה, זה שונה לחלוטין ממס הכנסה של שכיר, כלומר זה לא מעסיק שצריך לדווח עליי ולהפריש לי מס ככל שצריך ולתת לי זכויות סוציאליות, אני אמור לעשות את הדיווח הזה, יש אפשרויות שונות לעשות תאום מס, ולראות, עכשיו יכול להיות שלמרות שאני מלמד שיעורים פרטיים, אני לא מגיע אפילו למינימום הכנסה שצריך לשלם עבור המס, וזה בסדר, ואז אני לא צריך לשלם, אבל יכול להיות שכן, אני אמור גם להפריש לעצמי דמי ביטוח לאומי וכו'. עכשיו, אם אני עובד דרך אגב רק כמי שנותן שיעורים פרטיים, אז צריך לשים לב, א', כל אדם חייב לשלם עבור עצמו לביטוח לאומי, גם אם הוא מובטל, הוא צריך לשלם. אז בטח ובטח אם הוא מלמד שיעורים פרטיים, וזה חשוב בשביל הרצף הפיתוחי. ומעבר לכך, כמובן שאם אני לא מפריש, אם אני רק עובד כעצמאי, אז אין לי זכויות סוציאליות. כלומר, קרן הפנסיה שלנו בישראל, זה קרן שמקבלים בגיל זקנה, והיא בין השאר מושפעת מכמה חסכנו שם. כלומר, אם לא הפרשתי, יהיה לי פחות בגיל זקנה. עכשיו, אתם צעירים, אתם, אני חושב, בשנות ה-20 לחייכם, זה נראה לכם נורא רחוק. זה נכון רחוק, אבל אני מקווה עבור כולכם שתגיעו גם לגיל פרישה שנות ה-60, ואז זה יהיה משמעותי, כי אנחנו רואים שיותר ויותר אנשים מבוגרים בישראל תלויים בקרן הפנסיה שלהם. ואם אתם בעצם לא מפרישים לפנסיה, בין בגלל שכעצמאים אתם לא מפרישים, ובין בגלל שהמעסיקים שלכם לא מקבלים את החוק ולא מפרישים לכם קרן פנסיה, זה יפגע בכם בגיל זקנה. ונניח שאני באמת עובד עכשיו בעבודה נוספת, את מי זה מעניין? זה מעניין דבר ראשון את רשויות המס. על כל עבודה, על כל הכנסה צריך לדווח, ובפוטנציה גם לשלם מיסים עבורה, זה גם, זה בעיקר מס הכנסה, זה גם הפרשות לביטוח בריאות וביטוח לאומי, בעצם צריך לעשות מה שנקרא תאום מס, כלומר בעצם באים לפקיד המס, זה היום פחות מסובך ובירוקרטי ממה שהיה בעבר ככל שאני מבין, אתה בעצם מביא את כל ההכנסות שלך, את כל המקורות יחד, ואומר לך סך הכל מה אמור להיות שיעור המס. ואז אפשר להחליט אם שיעור המס ייגבה ממעסיק א' או ממעסיק ב', או חלק ממעסיק א' וחלק ממעסיק ב', זה כבר פחות מעניין אותנו כסחירים. השאלה, מה הסכום הכולל? אז בעצם צריך לאגד את שני הסכומים ולראות כמה אני צריך לשלם. אוקיי, מגניב. ומה עם העתיד שלי? מה מגיע לי? מי משלם לי את זה ומתי? תראה, עתיד זה שאלה מאוד רחבה, כלומר דיברנו על פנסיה, אז פנסיה זה חלק מהעתיד שלי כמובן, זה אומר שבעצם מעל גיל פרישה שנכון להיום זה גיל 67 לגברים וגיל צעיר יותר לנשים, אני אקבל באופן חודשי סכום מסוים, אבל יש עוד דברים שהם רלוונטיים לעתיד, קצבת זקנה, חס וחלילה אם נפצעתי אז איזושהי גמלת נכות לשארית חיי וכל מיני יכולים לקרות כל מיני דברים במהלך החיים שלי, ובעצם התשלומים שלנו לביטוח לאומי שחלקן נעשים דרך שכר העבודה, ביטוח לאומי כשמו כן הוא, זה ביטוח בעצם, אנחנו משלמים איזשהו סכום בשביל שאם בזמן שאנחנו לא חולים, שאנחנו בריאים, צעירים ולא נזקקים, ואז מקבלים את הגמלה כשאנחנו נופלים למשקף, כשאנחנו חולים או זקנים או מובטלים, אוקיי? אז חלק מהדאגה לעתיד זה גם המוסד הזה של ביטוח לאומי, אנחנו נורא לא אוהבים לשלם, אבל בסופו של דבר אנחנו גם נקבל. וגם הוא מוסד סוציאלי, כלומר זה אומר שמי שיהיה לו יותר קשה אולי יקבל יותר, כלומר בהחלט החזקים במובן מסוים גם מממנים יותר את החלשים, וזה איזושהי תפיסת עולם סולידרי שישראל מחזיקה בה, אבל התפיסה היא שבביטוח לאומי יש בו גם משהו אישי, אם אני אפול לצרה, המדינה תעזור לי דרך המוסד לביטוח לאומי, וגם יש בו משהו קבוצתי סולידרי. כלומר, אני אתן קצת יותר, למרות שאני עובד, יכול להיות שכל חיי אני אעבוד ולא אזדקק לדמי אבטלה, אבל מישהו אחר שיזדקק יקבל, למרות שאני שילמתי, כלומר זה לא אחד לאחד. אוקיי, ומה עם דמי ניהול? שמעתי על משהו כזה. למה שווה לשים לב?
האם שווה להפקיד איזה שהן קופות נוספות או קופות גמל? כן, אז באמת גם הקופות גמל וגם קרנות השתלמות, בעצם יש לנו זכאות לבחור באיזה קופת גמל, או אם יש לי קרן השתלמות, באיזה קרן השתלמות אני רוצה, לאיזה קרן השתלמות אני רוצה להשתייך, וכאן יש כל מיני פקטורים, אני לא יועץ פנסיוני במובן הזה, אבל צריך לראות גם מה דמי הניהול שהקרן מבקשת, יש עובדים שרוצים לבדוק לא רק דמי הניהול, אלא עד כמה הקרן, נגיד, פנסיה שלהם הייתה רווחית בשנים האחרונות, או קרן ההשתלמות, ולפי זה להחליט באיזה חברה לבחור. אז זה עוד משהו שאפשר לבדוק. תודה רבה. ושאלה אחרונה לסיום, נניח שפיתרו אותי, מה אני עושה? אוקיי, פיתורים זה באמת, יש סט של כללים סביב פיתורים, דבר ראשון, פיתורים לפני העניין הכלכלי, זה עניין רגשי לפעמים לא נעים, בדרך כלל רובנו לא רוצים להיות מפוטרים, למרות שלפעמים גם יש כאלה שזה מסתדר להם, אבל זו תחושה של, זו תחושת דחייה וכולי, אז עוד לפני העניין הכלכלי יש עניין רגשי, גם במגזר הפרטי, גם במגזר הציבורי, יש לעובד זכות לשימוע, צריכים לבוא להגיד לו שיש מחשבה או יש כוונה אולי לפטר אותו, צריך להסביר לו מה הסיבות לכך, כלומר יכול להיות, אנחנו פשוט צריכים לקצץ באופן רוחבי, החברה נקלעה לקשיים, זה לא אישי אם תרצו, זה יכול להיות, אנחנו לא מבסוטים מהתפקוד שלך. ככה או ככה, לעובד יש זכות להגיב ולשכנע לא לפטר. כן, יש כאלה שחושבים שזה לחלוטין משחק, וברגע שהמעסיק החליט הוא החליט, אבל יכול להיות שאני אצליח בכל זאת, אולי אני אפילו אסכים להוריד, אני אציע שתורידו לי בשכר ובלבד שלא תפטרו אותי. כלומר, אני יכול לבוא גם עם רעיונות אחרים, אם זה לטובתי או לא, אם זה שאלה אחרת. אז דבר שני, יש זכות לשימוע. אם בכל זאת לא הצלחתי לשכנע, אני זכה לפיצוי פיתורין, שזה סכום משמעותי, זה בערך חודש עבודה על כל שנה, על כל שנה זה עוד חודש. צריכים לתת לי גם הודעה מוקדמת, חוץ משימוע. כלומר, אי אפשר מהיום להיום להגיד לי, אל תבוא מחר, זה תלוי כמה זמן עבדתי, אבל אם עבדתי לפחות שנה, צריכים לתת לפחות חודש הודעה מוקדמת. כלומר, להגיד, עוד חודש, אתה תפסיק לעבוד. אם לא רוצים שאני אסתובב בין הרגליים שם בחודש הזה, עם פרצוף לא טוב כמי שעומד להיות מפותח, יכולים להגיד לי, תישאר בבית, אבל צריכים לשלם לי על החודש. אז צריכים לעשות לי באופן כדי גמר חשבון. אז אם נגיד, לא ניצלתי את ימי החופשה, נשארו לי צבורים עוד יום, שני ימי חופשה, אני יכול לפדות אותם בכסף. או שיגידו לי, אל תבואו ביומיים האחרונים, זה חופש. אז עושים איזשהו גמר חשבון ובודקים מה בדיוק נשאר לי אצל המעסיק שעדיין לא נתנו לי. זה בגדול מה שקורה עם פיתורים. אז תודה רבה לדוקטור יובל לבנת שהיה איתנו כאן היום. ואנחנו נעבור לזכור את מה למדנו כאן בפודקאסט הזה. אז אנחנו מניחים שהתקלתם היום בכמה מושגים שלא נחשפתם אליהם בעבר. אנחנו מודדים אתכם לקרוא, להעמיק ולשאול את המעסיקים שלכם עליהם. מקווים שנתנו לכם כמה כלים בסיסיים וחשובים שאתם צריכים להכיר בשוק העבודה. אם במהלך הפודקאסט נתקלתם בתנאים שמגיעים לכם ולא קיבלתם אותם, תוכלו להיעזר באגף האכיפה של משרד העבודה, ארגוני עובדים ובאתר כל זכות. שמחים שהייתם איתנו ותודה על ההאזנה. נתראה בקמפוס.